הכירו את מצלמות האבטחה לרכב F100 מבית מיידין, מערכת שתתעד את המתרחש גם בזמן נסיעה וגם בזמן חנייה עד 24 שעות. המערכת כוללת 4 מצלמות זעירות, אחת בחזית הרכב, אחת אחורית, 2 מצלמות מצידי הרכב ומסך מגע 4 אינץ'. תיעוד כולל דרך 4 המצלמות יחסי זווית של 360 מעלות, מצלמות עם חיישן סוני באיכות Full HD. במערכת קיים חיישן מסוג G-Sensor, שיבטיח שמירה ונעילה של קובץ בזמן פגיעה ברכב. ניתן לגשת להקלטות דרך מסך המגע, או באפליקציית Wi-Fi בעברית מלאה. מערכת F100 תמיין את ההקלטות לפי קטגוריות, נסיעה, אירוע וחנייה, וכך בקלות תוכלו לאתר אירוע שהתרחש ולהוריד ישירות לטלפון. מערכת F100 היא הפתרון המושלם להגנה על הרכב שלך. לפרטים נוספים ותיאום התקנה בבית הלקוח, התקשרו עכשיו או השאירו פרטים בלינק, ונציג יחזור אליכם בהקדם האפשרי.